היא זרקה, סתם. נו, גרוני, מה זה יש לך את זה? מה יש לי לספר? מה הולך להיות לך מחר? תתני בכל זאת קצת... קצת זה? אני הולך להגיד שזה יהיה בתל אביב, ברחובות תל אביב. זה משמעות משרדיות, כדי שיהיה קצת זה מעניין. מה מועד אתכם אחר? ספר, נו, גימלי. יו, אני מסתירה. עכשיו יש לנו עוד איזה 5-6 דקות, אז אולי בואו נעשה קצת תמונות ותימות ומי שרוצה... מה, אבל לא, זה השאלות? מה, שאלנו אותך הרבה? את צודקת, את צודקת, את צודקת, את צודקת פשוט. לא משנה, סתם, אני עבר לי משהו ראש. לא משנה.